נסעתי בשביל הגישה ליובלים. בשולי הדרך ראיתי אדם בעל חזות מסתורית עם גלימה של עורך דין. המשכתי לנסוע לתומי ולפתע בום! בם. הגעתי לשער, השומר עשה לי... חייכתי למצלמה ולעוד אחת ולעוד אחת ולעוד אחת ולעוד אחת. ראיתי תלמיד מסכן וגלמוד תופס טרמפים. מולו עבר רכב והנהג סימן לו. המשכתי לנסוע ברחוב נחלים. לא הבנתי למה לכל בית יש שני מספרים. על כל עץ שני ראיתי חיה אפריקאית מפזזת לתומה. המשכתי לכיוון המרכז. משמאלי ראיתי תור עצום לפלאפל. משפחת גלמידי תזמנה 3 שעות. מימיני ראיתי גן משחקים, אבל היה נדמה לי שכל האנשים שם תיירים מהעיירה הציורית הסמוכה. כשירדתי למגרש, כמעט דרכתי על קקי של כלב. המשכתי, וכמעט דרכתי על מישהו שאסף קקי של כלב. הגעתי למגרש, ושם נחשפתי לוויכוח סוער בין תייר לתושבת מקומית. סליחה גברתי, יש לך הבטחות להורות? שלח לי אדוני, אבל לפי התקנון הציוני של... נו, יפתח אלוהות! אסור לי! לאחר מכן נכנסתי למכולית. אל תשאלו שעה עד שיצאתי. אהלן, כהן, מה שלום החברה ציונה? צריך... אני צריך ללכת, רק סיפור קטן. אני פשוט... בסדר, אז למה? עליתי לסלבים הישנים. בדרך ראיתי חבורה של ילדים נכנסים לבית כדי להטריל. כן! כן. באנו להתרים לילדים חולי סרטן וחרשים ובלי רגליים. יש לכם עודף משקל? שנייה לפני שנסגרה הדלת, שמעתי מבפנים איש מקליט בזעם רב. קקי של כלבים? אני מסכים. רשתנו רעצים, אמרתי גם לזה. אבל שאנשים ביישוב הזה יצביעו חדש! אז לאחר שטעמתי קצת מהיישוב יובלים, וחשבתי שאני עוד שנייה מצליח לצאת, נקלעתי לסיטואציה קצת מביכה, אפריקאית משהו. צ'יקום, צ'יקום, עודד, זה אני, בן גולן, יום הבן שלך! אני כבר רואה, עובד היבש החום, העבודה קשה, הכנה לתפאורה, הכל משפיע עליך, בוא אני אטפל בך, בוא עודד, יהיה בסדר. יודעים מה? דווקא נראה אחלה מקום, אולי אני אבוא לגור פה. רגע, אני לא בן של אף אחד. לקריאת הטבס, הקהל מתבקש להישאר במקומו. כפיים מגיע להם. אני מאוד מתרגשת, זה צעד מאוד גדול בשבילי, כאילו אני אפילו לא יכולה לדמיין את זה. ואחרי כל החיים שגדלתי פה והייתי עם כל השכבה המדהימה הזאת שבאמת עזרה לי לעבור את כל השנים האלה ומהגן עד עכשיו. יהיה לי מאוד קשה לעזוב, כאילו ללכת לצבא, ללכת לשגרת חיים אחרת. אני מאחלת לכולם שיהיה להם טוב שנה הבאה ושיהיה מדהים ובהצלחה לכולם. מתגייס, סטילי בנובמבר. כן.
קשה להאמין שזה כבר הגיע. צריכים לעזוב. את כל הבית שלי, המשפחה שלי, היישוב שלי. זהו, יוצאים מהאזור הנוח ועוברים לחיים האמיתיים. תחושה של עצב בלב, עזיבה. מלא שנים שגיבשו אותנו ועשו אותנו מי שאנחנו. עכשיו אנחנו יוצאים, כל מה שחווינו פה נשאר ולא בטוח שזה ימשיך עוד הרבה. גם שנחזור, לא בטוח שעוד נהיה שכבה שנאהב אחד את השני כמו עכשיו. זהו, אותי זה בעיקר מעציב. שפם בחיים, מה, נחזור לכאן, לא נפרדים. מבסוט. נסע בחברה להגנת הטבע. עצוב קצת, אבל בסדר. מתחיל הרגשה של סיום, אבל זה עוד לא, לי זה עוד לא נקלט, לא נפל הסיום. הכל בנובמבר. המועדון זה בעצם אנחנו בנינו. אנחנו נשען שם. זהו, ולא רוצים לעזוב. אפשר לי? אנחנו עוזבים את יובלים עכשיו, אז זה ממש עצוב לי, אבל אני מקווה שיהיה בסדר. אז... רבי גם בנות יכולות! אבי גם בנות יכולות. אבי יכול, גם טייס, גם מטכ"ל וגם שייטת. מקווה לכולם שנה הבאה, שלכולם יהיה כיף, ואני מקווה שנשמור על קשר, סופאשים וכאלה שכולם חוזרים. הזמן ברוך שנה הבאה, ואני מאחלת לכולם בהצלחה, שניפגש פה עוד בחגים, בטקסים, ושבהצלחה תהנו ממה שאתם עושים. מאחל לכולם שיהנו בשנת שירות, במכינות, בצבא, שתשמרו על קשר, ושניפגש בשמחות. תודה רבה לכל ההורים שאהבו אותנו והכינו לנו סנדוויצ'ים לאורך כל השנים, והביאו אותנו לגן, והסיעו אותנו לבית ספר ולחברים שגרים ממש רחוק. ונהנינו לגדול פה, ואתם אלה שהבאתם אותנו לפה, אז תודה לכולכם. תיכנסו לי לפוקוס! בואו, תלכו מפה, לא משם! איזה ילקוט! אכלתם את הסנדוויץ'? הכנת שיעורים? יו, ילדי כיתה א'. נסגר כמו הצעה ומוזיקה, נון עובר נמחה פה כף אל כף, סמך סוד קטן ורק בינינו, עין העוף גוזל, הנה הוא עף, פתאום פרצנו בקול רם, צדיק צחוק שלא פוסק לו לעולם, קוף קונצרט הציפורים בבוקר, ריש זה רוח שבא ונעלם, שין שלום שלווה בין האומות, כף תודה על כל המתנות, כך נחזור ונשיר עוד פעם את השיר על כל האותיות. מה אתם עושות? מה זה שייך? זה של מטריה. מטריה? מה זה, של מרי פופינס? שימי. מכיר את מרי פופינס? אין עוד אף קרמבו.